יוסף הצדיק ויוסף היה במצרים. אתם יודעים, זה כתוב פרשת שמות. וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ויוסף היה במצרים. מה זה ויוסף היה במצרים? רק שאומר ויוסף היה במצרים, לומר לך ויוסף, הוא יוסף, הוא יוסף, מתחילתו ועד סופו. הוא יוסף הרועה את צאן אביו, הוא יוסף הרועה את אחיו, הוא יוסף שהיה מלך במצרים בצדקתו מתחילתו ועד סופו. אבל אני שואל, למה דווקא נרמז זה במילים יוסף היה במצרים? אבותי, יוסף היה בן אדם יציב על הקרקע, ויוסף ידע שהוא נמצא בארץ מצרים. הוא ידע את המגבלות של הארץ, הוא ידע איך להתנהל באזור בו הוא נמצא. אבותי, אם אני אסע עם רכב שיש לו ידית הילוכים לנסיעה רגילה, ויש לי גם כן ידית של נסיעה 4x4, יש לי את זה. אבל בכביש אני אשים 4x4, כשאני אגיע לחול אני אשים ידית הילוכים רגילה. תכיר את השטח. הלו, מה אתה עושה? תכיר את השטח. יוסף הכיר את השטח של מצרים, שם 4x4. הוא יודע, יוסף היה במצרים. הוא עם הרגליים על הקרקע, הוא מבין את המגבלות של המקום, והוא מבין מצד שני גם את המצב של העלייה של המקום. אני יודע איפה אני מונח, אני לא מבולבל. אבל אני רוצה לומר לכם, אין אדם יותר מסוכן מאדם מבולבל בתוך התורה. אין יותר מסוכן ממנו. אתם יודעים למה? כי הרי שהמבולבל הזה מתבלבל, הוא מבלבל גם את כל העולם. הוא נהיה מדריך, הוא מלמד אחרים. ואתה שומע את השטויות שהוא מדבר, ואתה אומר, ריבונו של עולם, מי נתן לי למשיסה יעקב ישראל הבוזזים? מי זה הקשקושים האלה? מה זה הדיבורים האלה? מה בלבולי המוח הללו? על זה יקרה תורה? על זה יקרה מישהו שמדריך אנשים? אתה רואה, אנשים יוצאים ממקומות לפעמים, אני לא עכשיו חלילה מדבר על אף אחד, אף אחד שלא ינסה לחשוב שאני מרמז על מישהו, על אף אחד לא, על אף אחד. ואני רק אומר, יש כאלה דברים לצערנו רבותיי בלבולים. ולא באמת שאותו אחד שעושה את זה, הוא עושה את זה מרוע. הוא בעצמו לא יודע כלום מהחיים שלו. הוא לא קרא, לא שנה, לא שימש את המדרך, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. הוא מדריך אחרים, הוא בעל תשובה, אני יודע כמה שנים, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. אני לא בא אליו בטענות. אבל זה המציאות, לא יעזור לאף אחד שום דבר. הוא לא יודע, הוא לא מכיר, הוא כלום.